מסע לפולין, 2012, אמן רמת דוד. ורשה קיבלה את פנינו בקור ושלג הכל לבן סביב. עייפים אך סקרניים נסענו ללודג', עיר שרוב תושביה היהודים עסקו לפני מלחמת העולם השנייה בחייתות, ובהמשך ביקרנו בבית הכנסת היהודי. השני של ורשה. קמנו ליום שמש, שמיים כחולים, אך קר מאוד. הכל לבן סביב. במרכז העיר קיים בית הקברות היהודי ברחוב אוקופובה, בו קבורים כל ראשי הקהילה המפוארת של ורשה, שלפני השואה, אחריה ועד היום. ביקרנו גם בגטו ורשה, שם ראינו את הקיר ששרד וסגר את הרחוב בגטו. אחר הצהריים ובערב הלכנו בשביל הגבורה מכיכר השילוחים עד בראשית. שם קיימנו טקס ראשון שהיה באחריותנו. בבוקר השלישי נסענו דרך כבישים קצרים לכיוון קוצ'ין. העיירה אהובה, בית כנסת שהוקם ב-1642, בצורת מבצר. נכנסנו פנימה בחרדת קודש, ראינו את אולם התפילה הגדול, ודמיינו את הקהילה היהודית הגדולה שחיה בכפר, כ-2,500 יהודים מתפללים במקום. בית כנסת יפה ומיוחד, סיירנו בעיירה וראינו בתים שמגן דוד חקוק עליהם. כאן גרו יהודים. המוח שואל מי גר שם היום. שואל, אבל אין מי שעונה. כאשר הגענו לטרבלינקה, תפסה אותנו שפת שלגים נוראה. טרבלינקה היה מחנה השמדה גדול שהופר על ידי האס-אס. הרציחות בטרבלינקה היו חלק מהשמדת יהודי אירופה על ידי גרמניה הנאצית. ומספר הנספים בטרבלינקה הוא כ-870,000 יהודים. ביום הרביעי למסע הגענו למיידנק. מיידנק היה מחנה השמדה נאצי. לעומת המחנות האחרים, הוא לא הוכבה ביער ולא הוקף באזור ביטחון. ומבנה המחנה שרד את המלחמה. עם סיפור מדהים, שלזכרה הוקמה אנדרטה במרכז העיר. לאחר מכן נסענו לארזה לויטוסקה, ששם הושלכו לבורות ענק אלפי אנשים.
השישי למסע ביקרנו בזקופנה, עיירת נופש וסקי של פולין בפסגת הרים גבוהה, וביקרנו גם במבנה בית ספר שהיה בית יתומים בעבר, שאותו הקימה לנה קיכלר. לאחר מכן טיילנו בזמננו החופשי בעיר היפה זקופנה. את היום השביעי למסע התחלנו ברובע היהודי בקרקוב. שם ביקרנו בבתי כנסת, במסעדות יהודיות ובבית מרקחת ששימש מקום מעבר מסתורי לאנשי הגטו החוצה. לאחר מכן טיילנו רגלית לאורך נהר הויסלה וסיירנו במצודת בבל. השמיני והאחרון למסע ביקרנו באושוויץ. אושוויץ היה מחנה השמדה גדול שהקימה גרמניה הנאצית, ובו נרצחו למעלה ממיליון נפשות, ומחנה זה פעל במשך הזמן הרב ביותר.